מה זה? נמלים? לא רצית לקטוף פרחים? בואי נחנה את הבימבה. שאני אעזור לך? זה פרח אחד. איפה עוד פרחים? איפה יש עוד? שם את כותבת עם אבא? כן? כן. אז אוקיי, כמה פרחים? אני לא רוצה לקוף כמה. כמה יש? אחד. 2. 3. נכון, יש שם עוד אחד. אני לא רוצה גם לקוף את זה. את רוצה גם לקטוף משם? כן. אחד אדום, אחד לבן? אני לא רוצה גומי. את רוצה שאני אבחר? אפילו זה גומים. אדומים. איפה האדומים? זה אוקיי, ואיפה הלבנים? איפה את רואה לבנים? איפה יש פרחים לבנים? פה הכל אדום, איפה יש לבן? הנה. לא, זה גם אדום, הלבנים שם בגזי. האמת היא שזה לא אדום, זה לא לבן, זה נראה כמו לייט פינק, כמו ורוד בהיר. לאן נלך? קודם מה נעשה פה? פרח אחד? אני לא רוצה אחד. קשה. פרח אחד. עוד אחד זה של הבית ספר, לא כל כך מותר לקטוף פה. תחזיקי. עוד אחד. די, that's it. הנה. גם פה. אחד לבן. חגי צ'ובו. את רוצה אחד לבן? הנה לבן יפה. הופה, למי הפרחים האלה? לאבא? כן, זה לאבא. אוקיי. הכנת לו זר? כן. יופי. טוב. בואי, איפה חגי צ'ו? בוא חגי צ'ו, תקראי לחגי צ'ו. תקראי לחגי צ'ו. תקראי לחגי צ'ו. חגי! תקראי לו שיבוא. חגי יבוא! בבקשה, מה זה חגי תבוא? הוא בא. הוא בא? אוקיי, את רוצה לעלות חזרה על הבימבה? לא. לא? את לא רוצה הביתה? לאן נלך?